שלום לכולם. היום אנחנו מכינים חמין מעוף בלי בשר, מאוד מאוד טעים. ובואו נתחיל. לוקחים 3 בצלים גדולים, קוצצים אותם גס, לא צריך להיות דק. קוצצים אותם גס, חצי כוס שמן, מתגנים אותם חצי כוס שמן, אפשר טיפה יותר, לא נורא. ואחרי שהגיע למצב של טיפה זהוב, מוסיפים את הגרונות הודו, עוף, איזה חלקים שאתם רוצים, מי שאוהב חזה, מי שאוהב קרעיים, כנפיים, כל מה שאתם רוצים מבחינת עוף, לשים בחמין. אחרי כן לוקחים טיבול, והטיבול הוא גם כן, אני יודע שזה יישמע מוגזם, אבל בשבת הטיבול העיקרי זה טיבול של שבת, שכל מה שתשים, החמין עצמו יוצא זהב בגלל הבישול האיטי שלו והאור. אז מי שלא אוהב תבלינים בכלל גם יכול לעשות בלי תבלינים, אבל עדיף לשים קצת תבלינים. מי שאוהב חריף, שם פלפל חריף, ככל שאוהבים יותר חריף, לשים קצת יותר פלפלים. הפלפלים, אני שם כאלו, איזה 3-4 כנף חריף. מי שאוהב פחות שישים פחות. פפריקה מתוקה. שוב אני חוזר, מבחינת תבלינים זה לא כל כך חשוב הטיבול, יש את הטיבול של שבת. ואחרי כן אנחנו שמים על כל כוס של חיטה 3 כוסות מים, זה המתכון העיקרי לדעת, כדי שיצא לך לא יבש ולא רטוב. 3 כוסות, כוס אחת של חיטה, 3 כוסות מים. זה הבסיס שיצא חמין יבש כזה, לא רטוב ולא יבש מדי. כמובן שבלילה צריך להסתכל, לראות שלא יתייבש, תלוי בפלטה, אם הפלטה חמה מדי, התנור חם מדי, אז אם צריך להוסיף טיפה מים, להוסיף, אבל כעיקרון זה הכמות. כוס של חיטה, 3 כוסות מים. מים רתוחים עדיף, אף על פי שבלילה החמין עצמו רותח כל הלילה, תפוחי אדמה לפזר. ואצלי אני מוסיף הרבה שום, שזה מוסיף הרבה טעם. אני קיצצתי את השום, לא חייב, ראש, לפחות ראש של שום, ולא לשכוח 3 כוסות מים, 1, 2, 3. זהו, לתת לו רתיחה. ברגע שזה רותח, לתת לו בישול, כדי לתת לו להתבשל חצי שעה, 13 שעה, כי יש לך בישול כל הלילה, אז אין בעיה של זהו, זה החמין. אני מוסיף עוד קצת זה, אבל זה ממש לא חובה, זה בגלל שיש לי חומוס שהוא שרה כל הלילה והיה לי בהקפאה, אז אני מוסיף, אבל לא חייב. לפה לחומוס לא חייב מים, זאת אומרת יש לו את שלו. החיטה סופגת המון מים, כל כוס, אני חוזר, 3 כוסות מים, זו המידה המדויקת. אז יצא לך חמין, חבל על הזמן. לגבי טיבול אמרתי לכם, מי שאוהב חריף יותר, שיוסיף יותר פלפלים. מי שאוהב פחות, שישים פחות, או שלא ישים בכלל. מלח, גם כן, לשים מעט מאוד, תמיד אפשר אחר כך להוסיף, אף על פי שזה לא אותו דבר.
אבל עדיף כמה שפחות מלח, יותר בריא. שיהיה לכם שבת שלום, בשורות טובות, ושיצליח לכם החמין בעזרת השם, אמן כן יהי רצון.